ערב טוב, ערב טוב. מה שלומכם היום? אז מי שלא מכיר אותי, שמי תכלת שיילה. אני מאמנת כושר, אני מייצרת, אני סבתא, אני אימא, סבתא לשניים, אימא לשניים. אני מאמינה בבורא עולם, באבא שלנו, אחד והיחיד, אלוהים אברהם, יצחק ויעקב. אני גם מאמינה בבן שלו, ישוע המשיח. אבל לא על זה אני מדברת. אני רוצה היום לשתף אתכם עם משהו שחשבתי, שמאוד חשוב שנזכור את זה ביום יום שלנו. אז מי שלא מכיר אותי, אני מאמנת קבוצות של אנשים, לא רק יחידים. ואני רואה ומכירה המון אנשים מכל מיני סוגים. מורים בבית ספר, אם זה גננות, אם זה פרופסורים, אם זה אנשי הייטק, אם זה פשוט אמהות או פשוט אבות או אנשים טובים. ואני רואה בכל אחד כוכב, באמת. זה כל כך יפה. והיום בבוקר האמנתי איזו קבוצה של אנשים, כפי שאמרתי כבר. וכל פעם מחדש אני נדהמת בזה שוואלה, 6 בבוקר, 7 בבוקר, 8 בבוקר, 9 בבוקר, ואנשים באים כבר עצבנים, כבר חסרת סבלנות, כבר בואי נגז, אני עוד לא התעוררתי, כאילו, וואו, בואו קצת נתעורר, קצת ננשום אוויר, קצת נחליט, אולי לא בא לנו היום להתעצבן, אבל לא, זה כנראה לא ככה. לא אצל כולם זה עובד שישנים עד שעה 12. אז מה ברגעים כאלה הרבה אנשים ישר מקבלים את זה כאילו כהגנה, ישר מתחילים להתגונן, ישר לענות לעצבים של אחרים או כעסים של אחרים. ואני רוצה שבפעם הבאה כשזה קורה לכם, שאתם עדיין, לא בא לכם להתעצבן, לא מתאים לכם להתעצבן, ולא, וואלה זה לא המקום. וואלה באתי להתאמן, או לא משנה, אפילו ירדתי לרחוב ורוצה לנסוע לעבודה. לא בא לי להתעצבן. אז מה שלי מאוד עוזר להבין זה כל אחד הוא חי חיים שלו. ולכל אחד יש רגעים משלו. וכל אחד מתמודד עם משהו. אז אחד יכול להיות חזק יותר, והשני חלש יותר, ויכול להיות שלבן אדם הזה שעכשיו כועס, ואתם יודעים מה, לפעמים הכעס אפילו רוק יוצא לו מהפה, והוא נראה נורא והיום, וכללות, ולא משנה מה. הדבר ראשון, זה מה שאנחנו צריכים לזכור ולהתחיל לחשוב, האם קרה משהו לבן אדם הזה, אולי בבית, הוא לא מסתדר, אולי בן שלו חולה, אולי אמא שלו חולה, אולי בת שלו חולה, או אולי זאת אמא שעצבנית ואולי אין לה אהבה בבית ואין אף אחד שרואה אותה. אני מבינה
המחשבה הראשונה שעכשיו תחשבו, וואלה, מה אני צריך עכשיו לתת לכל אחד להתחשב בכל אחד? האמת שכן. האמת שכן. בשביל זה אנחנו באנו לעולם. תחשבו, תחשבו, גם אם אני עכשיו בחורה צעירה, אין לי ילדים, אין לי בן זוג, אני בחורה צעירה, אין לי אחריות אפילו. למה באתי לחיים? למה אני כאן? ואם אני נגיד אימא ויש לי ילדים, האם אני חיה רק בשביל ילדים? נכון שצריך לחיות לעצמי, נכון יש דברים שוואלה בא לי לצאת וללכת עם חברות, לשתות קפה, לשבת במסעדה, כן? זאת למשל היום היה לי מקרה, שחברות שלי יצאו למסעדה, לשבת להם בכיף, ואני לא יכלתי, בדקה 90 הייתי צריכה לוותר, כי היה לי איזה משהו חשוב, סופר חשוב בבית, שלא יכלתי לוותר עליו, זה כמו ילדים שלי, או נכדים שלי. אז אנחנו כן יכולים להמשיך לכעוס על האנשים האלה שבאים ומורידים, אולי זה קצת קשה מדי להגיד, מוציאים עלינו את העצבים, או את סליחה על הביטוי קקה שלהם. אבל מה? אבל למה אני פה? פעם אחת, בטוח לכל אחד מאיתנו היה את המחשבה, למה אני במועדון הזה? למה אני כאן? מה, בשביל להתאמן? בשביל רק לכתב את הגוף שלי וללכת? לא. יכול להיות שעם זה אני יכולה לעזור לעוד מישהו לעבור את הסיוט של הבוקר או של החיים. האם זה לא המטרה העליונה שלנו? אלא לא ללכת ולקנות לי עוד סמלה, או עוד איזשהו איפור, או עוד איזה רכב, או עוד איזה תכשיט, שזה גם כיף. לא אמרתי שלא, חס וחלילה. אישה צריכה להיות יפה, מטופחת. זה כיף. אבל לפחות אולי עם המילה טובה אחת, או חיבוק, או אפילו זה עצם העובדה שאני אשתוק, ואני פשוט יזוז הצידה. אני אעשה את היום המאושר בחיי הבן אדם הזה. תחשבו על זה. ואני בטוחה שזה יחזור אליכם פי כמה וכמה וכמה. יותר ממה שאתם נתתם. ככה זה זרע עובד. אתה זורע זרע אחד של תפוח. יש קטן כזה, נכון, שחור, בתוך התפוח. אתה זורע אותו בפנים. אתה מקבל עץ שלם. ולא עם תפוח אחד. שמתם לב שזה אף פעם האדמה לא נותנת זרע תמורת זרע. או פרי אחד תמורה זרע אחד. זה תמיד שפע. אותו דבר גם אנחנו. מספיק שאנחנו משהו קטן ניתן לאותו בן אדם שכרגע זה הרגעים הכי קשים שלו. יכול להיות שבחיים. ואנחנו נקבל בהרבה יותר. אז על זה רציתי לדבר איתכם. לא לשכוח את זה. ממש לא לשכוח שאנחנו לא לבד בעולם. אני אוהבת אתכם. Peace and love. ואם סרטון הזה או פודקאסט הזה עזר לכם, עזר לך, לך, אז תעביר את זה הלאה. אולי זה יעזור לעוד מישהו. ביי, לילה טוב.